ערב טוב. הרצאת האורח שלנו בערב עובדת בסיוון, אמורה מחזרת על אכסניה שלה. שכן האורח שלנו, הרב דוקטור יוסף בריאל, הוא בוגר הישיבה. והאירוע שבשלו נזדמן, שנשמע השיעור בפיו, זו עילת השיעור במובן מסוים. זה משום שבנו לומד בישיבה, לא בשיעור ב', לומד בישיבה, והוא יחד עם חבריו מתגייסים בעזרת השם בשבוע הבא לאחר מורים. אז חשבנו שבאמת זו תהיה מתנה יפה לקראת הגיוס. הרב הציע שזו תהיה מתנתו לישיבה לשנה וחצי הזאת, בעזרת השם לעוד שנים רבות וארוכות. ובכן, הרב הוא מרצה באוניברסיטת בר אילן, כותב בבימות שונות, ואנחנו שמחים לשמוע את תלמידינו. אתם יודעים שכמה וכמה פעמים כבר נזדמן במפגשים של השנה לשמוע בוגרים של הישיבה, ואנחנו משתתפים בכך. לפני שהרב ידבר, אני מבקש להזכיר שבשבוע הבא אנחנו הקדמנו את המפגש ליום שלישי, רביעי זה ערב פורים. יהיו מלבד השיעור הקבוע בתלמוד, יהיה לאחר מכן שיעור של הרב מנשה וינר על המגילה, ולאחר מכן הרצאה או שיחה נלמד ביחד כסגנונו של הרב אלישע וישליצקי. בבקשה. שלום רבותיי, אני רואה בהתרגשות רבה את כך שרבותיי, האנשים שלמדו אותי כאן בישיבה באו לשמוע אותי. זה גם סוג של סגירת מעגל, אבל זה מאוד מאפיין את הישיבה, שבאים גם לשמוע תלמיד. אני מאוד מעריך את זה, רבותיי. גם מתרגש מהסיבה שהרב איתן כבר חשף את הפתיחה האישית שלי, שהנפרד מחברו לא ייפרד אלא בדבר הלכה, לאחת כמה וכמה הנפרד מבנו, היוצא לעזרת השם הגיבורים, וחבריו שיפרד בדברי תורה. וזו הסיבה שביקשתי לבוא, ותודה רבותיי, תודה לכולם. הטבלה שלפניכם בדף, כותרתה היא החשובה מכל, צד שמאל. הספירה המקובלת, צד ימין, לפי סדר עולם, צד שמאל. יש כאן בקהל, אני מניח, אנשים שלימדו היסטוריה, או מלמדים היסטוריה, אנשים שמלמדים תנ"ך, וכל מורה לתנ"ך או מורה להיסטוריה יודע שמי שנכנס לפניו לכיתה ולימד היסטוריה או תנ"ך, לא בטוח שיכול להמשיך את השיעור הקודם, כי לפי מה הלך המורה הקודם. יש אי הסכמה חדה וחריפה בין ההיסטוריה היהודית הכתובה במדרש סדר עולם שנכתב על ידי רבי יוסי בן חלפתא אחרי החורבן לבין ההיסטוריה המקובלת. כלומר, אני יכול עד מחר ללמד שהחורבן היה בכך, בשנת כך וכך, 586 חורבן בית ראשון לפני הספירה, וייכנס אחריי המורה למדרש ויגיד מה פתאום. אם נעשה את המניין לפי סדר עולם, לפי המדרש, אנחנו נגיע ל-422 לפני הספירה, כפי המופיע בטבלה שלפניכם. כלומר, נקודת מוצא מדעית היא שיש בעיה. מסיבות רבות נוצר הפער הזה, בגדול, בגלל שמונים אחרת תקופת השופטים, בגלל שמונים אחרת התקופה הפרסית, וזה רלוונטי לשיעור שלנו. המדע מציג את התקופה הפרסית כתקופה של 206 שנים
ואחד עשר מלכים. כאשר מה פירוש המדע מציג? מדע פירושו דבר שמבוסס. כלומר, ממצאים ארכיאולוגיים, תעודות, שחושפים שמות של 11 מלכים פרסיים שמשלו בעולם, במרחב, העולם העתיק, מאודו ועד כוש, פחות או יותר מקורש, 538 לפני הספירה, ועד כיבושו של אלכסנדר מוקדון את המרחב של המזרח התיכון ב-333, 206 שנים. 11 מלכים. והנה בתנכנו, במקורות שלנו, אנחנו מוצאים אולי 4 מלכים. אנחנו נחשוף אותם לרגע אחד יחד, תפתחו את התנכים שלכם. הראשון בדניאל, פרק ו' פסוק א', ומי שלא פתח ספר דניאל מימיו, שיברך שהחיינו. ודריווש מדע, ספר דניאל פרק ו' פסוק א'. כנראה, אם התנ"ך מזכיר אותו, שהיה מלך בתקופה קצרה מאוד, שנקרא דריווש המדי, מדי ופרס, איזשהו מבנה היררכי של המעצמה הפרסית. זה כנראה מלך שקדם לכורש, כנראה שנה אחת היה מלך, דריווש מדע. המלך המפורסם יותר הוא בעזרא פרק א', בסוף דברי הימים פיתחו בעזרא א'. כאן אני מעריך שיש פחות צורך בשחיינו, כי אני יודע שהרב פרנקו נתן פה שיעורים בעזרא. עזרא פרק א', אנחנו מכירים משם את כורש, ועוד נחזור אליו הרבה, שנה אחת לכורש. השלישי הוא אחשוורוש, המוכר לנו היטב. והרביעי מוזכר גם בתנ"ך ארתחשסתא. אנחנו לא יודעים האם הוא דמות בפני עצמה, או כמאמר הגמרא בראש שנה ובעוד מקומות, הוא כורש, הוא דריווש, הוא ארתחשסתא, כלומר ייתכן שזו אותה דמות. דמות נוספת, מלך נוסף, שקיים בהכרחי לפי מקורותינו, מופיע בעזרא פרק ד' פסוק כף ד', חייבים להכיר אותו, וזהו דריווש השני. עזרא פרק ד' פסוק כף ד'. כלומר, אוסיף עוד מילה. יש רש"י, מפתיע מאוד, בספר דניאל, תרשמו את זה לעצמכם לעין אחר כך, לא הבאת את זה במקורות. ספר דניאל פרק י"א פסוק ב', רש"י מזכיר עוד מלך בשם במבישה, שהוא כנראה שזהו קנבוזי, שמופיע לכם פה בטבלה בתור קמביסס בשמו היווני. רש"י מזכיר את זה בשם ספר יוסיפון, שהוא ספר שיש פליאה גדולה לגבי מי כתב אותו, מתי נכתב, אבל באיזשהו אופן הוא מסתמך על יוסף בן מתתיהו, ספר היסטוריה יהודי, והוא מזכיר גם את קמבישה, שייתכן שזה קנבוזי. אז אולי יש עוד מלך שאנחנו מכירים. כפי שאמרתי, המדע, 11 מלכים, בחז"ל, בתנ"ך, 4, אולי 5, אולי, על פי המדרש הזה, על פי רש"י הזה, אולי 6. זה מה שאנחנו יודעים כמבוא לשיעור. עכשיו ניכנס לשאלה. השיעור הוצג כשאלה דתית. מדוע נגזרה גזירת המן להשמיד, להרוג ולאבד? אני חושב שכל אחד מהנוכחים כאן יכול לענות לי תשובה. את התשובה אני הולך להציג, המוכרת לכם, בדקות ספורות, אז תהיו סבלניים, כי זה לא הולך להיות הכיוון של השיעור. כי הכיוון של השיעור הוא באמת הולך להיות יותר מדעי-היסטורי, אבל נציג את המקורות המוכרים לנו. כשאלה תם, שבוע לפני פורים, מדוע נגזרה גזירת המן להשמיד, להרוג ולאבד? תשובת הגמרא? מסודתו של אותו רשע. פלא גדול. הגמרא בעצמה שואלת את הפלא, לפניכם הגמרא. אומרת הגמרא, מסכת מגילה, מנאמן התחייבו, שונאיהם, כן, הגמרא, אנחנו לא עובדים בצורה ישירה, של ישראל שבאותו הדור כליה אמר להם, נורו אתם,
אמרו לו, מי שאינו מסעותו של אותו רשע. אם שאמר להם, כן שבשן יארגו, שבכל העולם כולו אל יארגו. אמרו לו, אמורתה, אמר להם, מי שתחבו לצלם. אמר פה המאירי, מה פירוש, איזה צלם מדובר כאן? אומר המאירי, שתחבו להמן. באיזשהו אופן, מכאן משתמע, שהשתחבו להמן עוד קודם לסיפור שבו הוא כועס על מרדכי, שאינו משתחווה לו, לפי המאירי. אמרו לו, וכם עשו פנים יש בדבר, אז בסופו של דבר, אז למה ניצלו? אמר להם, הם לא עשו אלה לפנים, אבל הם יכולו לעשות עם האלה לפנים. סתרנו את עצמנו. מה בעצם מתרץ את הגמרא? שהם לא עשו אלה לפנים, כלומר באמת, הם לא השתחוו לצלם, הם באמת לא, אולי לא נהנו מזהותו של אותו רשע. אז חוזרת השאלה לדוכתי, אז למה נגזרה גזרה? לפי חז"ל, השתחוו לצלם שבית נבוכדנצר בבדיקת דורה. גם אחת. שם הם כן עשו בליבם. עדיין השאלה גדולה מאוד, ואני ארחיב אותה. יש עוד מקורות, הגמרא ממשיכה שם. אבל כתוב גם באותו דור, זה עדיין לא עולה לתשובה למה באותו הדור. אם זה בדור, דור קודם, נבוכדנצר, לפחות דור קודם. לפי הספירה, המדעית עוד הרבה יותר מה שקורה קודם, יש 100 שנה אחורה. תסתכלו הלאה, ממשיכה הגמרא. אז זה לא רק העניין של השתחוו לצלם, או השתחוו בסודו של אותו רשע, יש כאן יותר מכך. מה יש כאן? שואלת הגמרא, והשקוט בגלל זהב וכלים מכלים שונים, שואלת הגמרא משונים מבעלה. מה זה שונים? אמר רבה, יצתה בת קול ואמרה להם, ראשונים קלו מפני כלים. ואתם שונים בהם, ואין מלכות רב. במילים אחרות, היה כאן ביזוי של כלי המקדש. כלומר, השתתפות בסעודה היא לא רק בעיה של תרבות, אלא גם יש כאן מצב שרואים יהודים את ביזוי על כלי המקדש, ולא מגיבים מספיק עמוק. לא צועקים מספיק את הצעקה. ממשיכה הגמרא, עוד סיבה. כמה שתי המלכה עשתה משתמשים בית המלכות, שואלת הגמרא, בית הנשים היא בעלה, בית המלכות, אמרה, שניהם לדבר עבירה נתכוונו, היינו דאמרין שיהיו בקרי ואיתתה בבוציני. כלומר, שניהם בעצם שייכים לאותו זן. מהו אותו הזן? מה קרה שם? מה קרה עם משתי אנשים? מה קרה עם ושתי? ממשיכה הגמרא, היום השביעי כתוב לו המלך ביין, שואלת הגמרא, אתו עדש, אתה לא תביא בידך אמרה. אמר רבה, היום השביעי שבת היה, שישראל אוכלים משותים, מתחילים בדברי תורה ובדברי תשבחות, אבל עובדי כוכבים שאוכלים משותין, אין מתחילים להם בדברי תפלות. וכן מסודותו של אותו רשע. הללו אומרים מדיות נאות, הללו אומרים פרסיות נאות. אמר להם לך שבראש כלי, שמור השם ויציל, כלי שאני משתמש בו, אינו לא מדעי ולא פרסי, אלא כסדיעי. רצונכם לכסדים, הם, כסדים, הם הבבלים, או ייתכן שהם חלק מבבל, מופיע בתנך בהצלבה. פעם כסד הוא בבל, כן? ורצונכם לראותה, אמרו לו אם, ולבד שתהיה ערומה, שמידע שאדם מודד בה, מודדים לו, מלמד שהייתה משתייה משם, מביאה בנות ישראל מפשיטן, ערומות, ועושה בהן מלאכה בשבת. אז רגע, אז יש כאן לא רק השתתפות בסעודה, גם צריך ללמוד מהי אווירת הסעודה. והנה קיבלנו מהי אווירת הסעודה. אז יש כאן בעצם, בואו נחשוב מהי הסעודה. הסעודה היא קשרות. הסעודה היא יין נסך. ויש כאן לפי המדרש הזה, לפי הגמרא הזאת, הסעודה היא גם, גם ביזוי כלי המקדש. ויש, לא הבאתי את הגמרא של אחשוורוש לובש בגדי כהן גדול. רגע, ומה למדנו מהמדרש האחרון שהבאנו? אז יש כאן עוד דבר, יש כאן גם אווירה של פריצות וזלזול. אז נדמיין איך היה נראה המשתה הזה, שאורכו היה 7 ימים. אווירה לא מתאימה, בכל המובנים שאפשר, ואז מגיע המדרש האחרון שמשלים פה במקל לפטיש את כל העניין, מדרש אסתר רבה, אמר המן לחשברו של עוקב שלו שונא זימה, עמד להם זונות. ביטוי מקביל לסיפור של אותו נוסח בדיוק במדרש על פרשת בלק שם. עמד להם זונות ועשה להם משתה וגזור עליהם שיבואו כולם. לפי המדרש המן כבר בשלב המשתה, המן מאוד מאוד מעורב,
והוא בעצם יוזם את אווירת המשתה כדי מה? להחתיא את ישראל. שיבואו כולם ויאכלו וישתו ומה? כמובן לא כשר. ויעשו כרצונם, ומדבר המדרש בלשון נקייה, שנאמר לעשות כרצון איש ואיש. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש, שלא הזמין אתכם כי ילמד עליכם קטגוריה, כדי שיהיה פתחון פה, וזה נגיד, כת רגע לכם לפני הקדוש ברוך הוא. ולא שמעו לדברי מרדכי והלכו כולם, שימו קו תחת המילה כולם, כי תראו את המשפט הבא, אמר רבי ישמעאל, 18,500 הלכו לבית המשתה, ואכלו ושתו, ונשתכרו ונתקלקלו. לא יכול להיות. והלכו כולם, הוא מבאר לנו המדרש, מה זה כולם? 18,500. אז בואו נדבר עכשיו על כל שלל המדרשים שהבאנו כאן. בואו נתחיל מן המספר. 18,500 יהודים חוטאים והולכים למשתה. על מי נגזרה גזרת כליה? מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. שאיפה גרים כל האנשים האלה? כל הטף והזקן הזה, איפה גרים? בכל מרחבי האימפריה. כמה יהודים חיים באימפריה הפרסית בשנת, אני יודע מתי, 485 לפני הספירה כמניינם. כמה יהודים חיים באימפריה הפרסית? לא ידוע. לא ידוע. 18,500? יותר. מיליון? 5 מיליון? פחות? נרצחו בחורבן המקדש? בוללו? מאות אלפים? 18,500. זה המספר. לפי הגמרא, לפי המדרש. בואו נעזור את המספר. בואו נדבר על השתתפות במשתה. שאלה. נגיד שאלה כל היהודים. ילדים השתתפו במשתה? נשים חטאו עם החטא שמוזכר כאן לעשות כרצון איש ואיש? כנראה, על פניו, שלא. יש פה שלל תשובות במדרש ובגמרא על ההפקרות ועל הפריצות שהייתה במהלך המשתה הפתוח לכל איש ואיש. האם זו סיבה להשמדת עם ישראל כולו בכל רחבי האימפריה? ואין, אגב, מחוץ האימפריה אין, זה מה יש. אין לנו בתולדות עמנו, גם בחטאים הגדולים ביותר בתנ״ך, חטא העגל שהוזכר כאן על ידי קודמי, חטא מרגלים, חטאים נוספים לאורך אפילו גזירת החורבן, חורבן בית ראשון, שכבר קדם לכך בכמה עשרות שנים. האם הייתה אי פעם גזירת כליה על כל עם ישראל? ועל מה? אכלו לא כשר, שתו לא כשר, ראו את כלי המקדש, ראו פריצות, השתתפו בפריצות? אבל נערים וזקנים, טף ונשים, על מה? כשחושבים על כל המדרשים האלה, עדיין בלתי ניתן לתפוס. איך נגזרת גזרה כל כך אמורה, על מה ולמה? על כורחנו. גרמניה של היטלר. מה שהכעיס אותו זה היהודים הגרמנים, אותם 18,500 שהתבוללו בתוך המערכת הגרמנית. בגזר כליה, כל היהודים. כן, אתה רוצה להשליך מ-2000 שנה קדימה ולהגיד שה-18,500 היו המודל ש... אני יכול להפנות אותך למאמר של אברמסקי, זיכרונו לברכה, על אנטישמיות קדם אידיאולוגית עם גילת אסתר, שבו הוא עוסק בסוגיה הזאת, והוא מציג את הדברים מבחינה מדעית כעניין באמת אנטישמי אידיאולוגי, אבל אנחנו באים ללמוד תורה כרגע, ושואלים את עצמנו, אם זו אלה הסיבות, ובאמת ריכזתי פה את כל שלל המדרשים שיכולתי לרכז בעניין הזה, הדבר הוא פליאה גדולה. על בסיס זה שחטאו גם כמות לא כל כך גדולה של אנשים, בפריצות ובאכילה ובשתייה ובביזוי, עדיין הפליאה היא בלתי נתפסת. על כורחנו צריכים ללכת לכיוון חדש. חס וחלילה אני לא בא לחלוק על המדרשים, אלא בא להציע. נראה בסוף השיעור שלו אני המצאתי את זה. אבל אני רוצה לבנות את זה בקצב שלי. נחזור לטבלה המפחידה נמצאת כאן לפניכם. הרי רבים ברחו משיעורי היסטוריה בעבר, מה אני רוצה להם? שימו לב לטבלה, כפי שפתחתי, הספירה היהודית שונה מן הספירה הכללית של ההיסטוריה. מה שחשוב לי כרגע הם 3 נקודות ציון.
נקודת ציון ראשונה היא הצהרת כורש. הצהרת כורש נמצאת בשורה השלישית בטבלה. לפי הספירה המקובלת הייתה עם עלייתו של כורש לשלטון, עם הווסתו, מלשון להביס, את הבבלים, האימפריה הפרסית, כובשת את המרחב של המזרח התיכון, והופכת להיות המעצמה כאן, ואז כורש מוציא את הכרזתו, שהיהודים יכולים לחזור לארצם. 539. מתי מגיע סיפור פורים? שימו לב היטב, זה מתחיל ב-484. כלומר, כמה שנים אחרי סיפור כורש, לפי הספירה המקובלת? בסביבות 50 שנה אחר כך, אבל שימו לב לשורה לפני האחרונה. לפי הספירה המקובלת, בין הצהרת כורש לבין סיפור פורים, קורה הקמה של בית שני, כפי המתוארת בספר עזרא. כלומר, סדר האירועים הוא כזה, כורש מתיר ליהודים לשוב לארצם, מוקם בית שני, וסיפור פורים מאוחר בכמה עשרות שנים להקמת בית שני. במילים אחרות, אין קשר בין סיפור פורים לבין הצהרת כורש, ולבין שיבת ישראל לארצו, או חלק מישראל לארצו, והקמת בית שני. עד כאן אני ברור, לפי הספירה ההיסטורית, אין קשר בין הדברים. אני מכאן ואילך נפרד, למרות הדוקטור שבתארי, שלא שווה כלום, נפרד מן הספירה ההיסטורית, ועובר לספירה היהודית. לפי הספירה היהודית, הדברים קשורים ומשולבים אלו באלו, שאנחנו לא יודעים עד כמה הם משולבים אלו באלו. לפניכם בעמוד למטה. למה נעצר בניין המקדש? תחזרו רגע לטבלה. לפי הטבלה, שימו לב, הצהרת כורש בשנת 371 לפני הספירה. אני אומר שוב, אני משתמש בשפה שלהם לפני הספירה, כי לא רוצה לבלבל אתכם לבריאה, זה בכלל יוציא אתכם מריכוז. אני רק עושה את ההשוואה. ושימו לב שברצף, כמעט ברצף די גמור, מגיע פה עליית זרובבל והמשתה. אתם רואים שהדברים כמעט ברצף? 6-7 שנים המשתה, ולאחר מכן השלמת בניין בית המקדש מתי? תסתכלו במספרים, 348. כלומר, הדברים מגיעים כמעט ברצף. חז"ל מדברים על כך בצורה ברורה ביותר במדרשיהם השונים. עכשיו, רדו בבקשה למטה. מדוע נעצר בניין בית המקדש? לצורך כך צריך לחזור לתנ"ך. אנא פיתחו את ספר עזרא, פרק ד'. לטובת אלה שלא זוכרים בשליפה, הייתה הצהרת כורש שאפשרה ליהודים לחזור לארץ ירושלים. זו ירושלים, ארץ ירושלים ובנימין. חלק מהיהודים עולים לארץ ומתחילים מיד לבנות את המזבח, לאחר מכן את המקדש. ואז בשלב, כפי העולה מספר עזרא, פרק ד', בניין המקדש נעצר. פרק ד' אני קורא בעזרא. מתחילים לבנות אותו והוא נעצר, וישמעו צרי יהודה ובנימין, כי בני הגולה בונים היכל השם אלוהי ישראל. כנראה, כך אומר רש"י, ואנחנו תומכים בכך מבחינה מדעית, שמדובר בשומרונים, ולא ניכנס לזה כרגע. ויגשו אל זרובבל וראשי האבות, אמרו אליהם, נבנה עמכם, ככם נדרוש אלוהיכם, ולא בבב, אנחנו זובחים עם עשר חדון מלך אשר מעלה אותנו פה. ואמר להם זרובבל, אתם יודעים שזרובבל הוא הציוני הגדול ביותר, נכון? בעצם אבא שלו. מי קורא לבן שלו זרובבל? מי קורא לבן שלו זרובבל? עוד יותר? מישהו פה קרא לבן שלו זרובבל? זה עוזר בבבל. יפה. הציוני הגדול ביותר שהיה בהיסטוריה היהודית. הוא קורא לבן שלו, I hate America. זה מה שהוא קורא לבן שלו. הבן שלי זר בבבל, אני לא יכול לשאת את זה. וזרובבל מוביל את המהלך של שיבת ציון. ויאמר להם זרובבל ויהושע, יהושע הכהן הגדול, הפטרת חנוכה, ושאר ראשי אבות לישראל, לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו. כי
כי אנחנו יחד עם בני להשם אלוהי ישראל, אנחנו היהודים החוזרים מבבל. כאשר ציוון המלך כורש מלך פרס, ואי עם הארץ מרפים ידי עם יהודה, ומבהלים אותם לבנות, וסוחרים עליהם יועצים להפר הסתם כל ימי כורש מלך פרס, ועד מלכות דרבש מלך פרס. זה גורם ראשון שמפריע לבניית המקדש, קבלו את זה כעובדה, בלי כנס להיסטוריה, שומרונים, מפריעים ועוצרים. פסוק נוסף, שכולם מכירים אותו אולי מהגמרא, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו, כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים. מישהו בימי אחשוורוש כותב שטנה על שבי ציון, אלה שחזרו לארץ, ובמילים אחרות מה הוא כותב בשטנה הזאת? עצור אותם, אל תיתן להם מה? להשלים את בית המקדש. לפניכם המדרשים למטה. אסתר רבה, ויהי בימי אחשוורוש. יש לנו הרבה מאוד גיבורים המשתלבים יחד בסיפור עצירת המקדש. אמרנו השומרונים, ומתברר לפי חז"ל שכל גיבורי המגילה הם חלק מהתהליך הזה של עצירת בניין המקדש. אסתר רבה, ויהי בימי אחשוורוש, ורב תחליפא בר בר חנה אמר שהיה אחיו של ראש. יש הרבה מאוד מדרשים מה מקומה פירוש המילה אחשוורוש. אחד המדרשים, אחשוורוש מלשון אח של ראש. מי הוא הראש הקודם? מי הראש הקודם? נבוכדנצר, שעולם מדרש, ואחיו היה, והלא זה נבוכדנצר כסדי, וזה אחשוורוש מדי, פרס ומדי, אלא זה ביטל מלך בית המקדש, ומי זה ביטל מלך המקדש? אחשוורוש. מדרש מבאר לנו את הפסוק הזה. כלומר, אחשוורוש עוצר את בניין המקדש. מדרש נוסף, בשנת שלוש למלכו עשה משתה, רבי יהודה ורבי נחמיה, רבי יהודה אמר, בשנת שלוש למלכת הכיסא. כלומר, שלוש לחיזוק ממלכתו. אנחנו יודעים אגב, היסטורית, שאכן אחשוורוש היה כובש גדול, שהמשתה יכול להיות מובן, אנחנו מכירים את הדמות שלו, הוא נקרא קסרקסס במדע, מופיע לכם בטבלה, שם יווני, ואנחנו, לאחר מעשה כמו קסרקסס, כן, זה לא התקופה היוונית, אבל, והוא היה כובש גדול, ועשה כשהוא התייצב ממלחמותיו, עשה משתה גדול, אבל מדרש, המשיך המדרש. רק שאלה קטנה. כן. איך אחשוורוש, את הכלים כבר העלו לבית המקדש בהצהרת כורש. כן. בהצהרה, בסדר עזרה, בהתחלה כתוב, כשהוא נותן להם את הכלים, גברות, מזרקים, הכל, אז איך, כלים וכלים שונים, אחרי 10 שנים. ייתכן שבשאלתך ענית לתשובה. איזה כלים מוזכרים שהוא מעלה איתם? וכנראה שאת מה שהוא רוצה להשאיר הוא משאיר. אני לא מרגיש שהשאלה היא בלתי ניתנת לפתרון. כנראה שחלק, אבל מכילה זמן, אני לא חושב ש... מעלה מה שהוא רוצה להיות, ומה שהוא רוצה להשאיר כסמל להצלחותיו הוא משאיר. ממשיך המדרש, לא. לא רק בשנת שלוש לחיזוק ממלכתו, אלא בנחמיה אמר בשנת שלוש לביטול מלאכת בית המקדש. לא פחות ולא יותר. אתם יודעים על מה המשתה? היכנו ביהודים, עצרנו את בניין מקדשם. הגמרא בעצמה אומרת, הדברים לא מנותקים. על מה השמחה הגדולה בשושן, על מה? נפחנו את היהודים. המלך הקודם, הקודם קודם, הקורש, התיר להם לבנות, אני אעצור. ועל זה שמחה גדולה בעולם. היה נערך קונגרס. תהפכו את הדף. הוא לא היחידי. יש עוד גיבורים של המגילה שמעורבים בעצירת המקדש לפי חז"ל. אומר אסתר רבה, אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשת, פתאום מתפכח מעינו ומצטער, איכן ושתי. ממשיך, אני באמצע המדרש בשורה השלישית, ולמה עלתה לקח? למה בסופו של דבר מבחינה אלוקית נגזר דינה? לביש לא הייתה מנחת לאחשוורוש ליתן רשות לבנות בית המקדש. ואומרת לו, מה שהחריבו אבותיי לפי חז"ל, איך מזהים אותה חז"ל? מי היא? ביתו של נבוכדנצר. מה שהחריבו אבותיי אתה מבקש לבנות? גם ושתי. התסיסה בתוך חצר המלכות היא לעצור את היהודים האלה. ועוד שני גיבורים לא פחות גדולים. תראו את אסתר רבה, המשך המדרש. לא נתגדל אמן אלא לרעתו, מבחינה אלוקית. ולמה גידלו? למה הקדוש ברוך הוא סיבל שיתגדל
משל לגוליאר, גוליאר זה סגן אחראי הביוב על ברחוב, לא יודע. משל לגוליאר שקילל לבנו של מלך. אמר המלך, אם אני אורגו, הכל אמרים גוליאר, אגנו, מה? תעסק איתו. עשה אותו טריכונוס, ואחר כך עשה אותו הגמון, ואחר כך תז את ראשו. כלומר, אם אתה רוצה לחסל מישהו, תגדל אותו מעלה, ואז תחסל אותו, שכולם ידעו, או זה, חיסול משמעותי. כולם מתקבצים לרחובה של עיר, לראות את ה... ככה, אמר הקדוש ברוך הוא, לנהר הגמן, כשירד יד שחש וראש לבטל בניין בית המקדש, הופ. חזל ממשיכים בדרכם ובשיטתם, גם המן מעורב בעצירת בניין בית המקדש. ולא רק זה, ותסתכלו למטה, יש לכם פה פסוק שחסר בו פתיח, זה מסדר עולם, אותו מדרש, ותלו את הסרט בני המן, זה ציטוט מתוך סדר עולם, תוסיפו בכתב ידכם, מחילה, נמחק לי, סדר עולם, אותו מדרש היסטורי יהודי, אומר על מה אתה, זו שאלה גדולה, סיפרתי לילדה שלי בגן חובה את סיפור המגילה, ואז היא שואלת, רגע, אבל למה את בני המן? לך תסביר לה, עונים חזל בסדר עולם, ותלו את הסרט בני המן, על אשר קטנו שטנה, זוכרים את הפסוק בעזרה? אומרים חזל, מי כתב שטנה לשווי יהודה וירושלים? בני המן. פתאום, לפי חזל, המעגל מתחיל להינהל אחד על השני. כלומר, יש כאן סיפור, ששני סיפורים שקוראים במקביל. ספר עזרה וספר אסתר מצטלבים יחד. ספר עזרה מספר את סיפור שיבת ציון, שעוד לא עסקנו בו, מיד נגיע אליו. ספר אסתר מספר על הקשיים שקורים מיד עם שיבת ציון. מתקבצים הדברים יחד לכדי סיפור אחד. רגע, בסופו של דבר נחנך המקדש או לא? אנא פיתחו ספר עזרה בפרק ו'. סוף פרק ו'. פסוק תזיין, בסדר, עומדים הקצב שלי? ועבדו בני ישראל, כהניה ולוויה ושאר בני גלותה, חנוכת בתלהה דנה בחדווה. זה פסוק אחד, אגב, סיפור מפתיע. פסוק, שני פסוקים עוסקים בחנוכת בית שני. זה פלא גדול. אבל יש בסופו של דבר חנוכת בית המקדש. השני. בסוף נעצרה הבנייה, אבל חודשה. למה חודשה? אומרים חז"ל יראו בדף, ומדוע התחדש בניין המקדש? אומר המדרש דבר מפתיע מאוד. דריווש האחרון, בניגוד ל... דריווש המדי שהזכרנו בתחילת השיעור, בנה של אסתר היה. ומי הוא אביו? כך חז"ל תופסים. אחרי שמתהפך המגילה, המגילה מתהפכת. והכל מתהפך, נולד גם ילד מתוך הסיפור הזה. ומי הוא? זהו דריווש, עליו מספר ספר עזרא, שהוא זה שדוחף, כי אמו מי? אסתר, לבניין בית המקדש. ספר עזרא וספר אסתר משתלבים לחלוטין יחד, לפי התפיסה של חז"ל. עכשיו נחזור לשאלתנו. מדוע נגזרה גזרת המן? ואמרנו שזה בלתי נתפס. מדוע מבחינת ההיקף? מדוע מבחינת הגילאים? מדוע מבחינת עוצמת? הפרופורציה בין עוצמת החטא ובין עוצמת הגזרה. עכשיו אחזיר אתכם להיסטוריה, לתחילת ספר עזרא. בואו נקרא את הפסוקים יחד, גם השעה מאוחרת וגם קריאה עוזרת לא להירדם. עזרא פרק א'. ממש פרק א' תחילת ספר עזרא. ובשנת אחת לכורש מלך פרס, לכלות דבר השם מפי ירמיה, מפאת השעה המאוחרת, אחסוך מכם את הפסוקים מירמיה, אבל אגלה לכם שפעמיים ירמיה אומר בספרו, שילכו לגלות על כל חטאים שעשו, אבל הגלות מוגבלת לכמה שנים? 70 שנה. ויש המון המון שיטות להבין מתי קלו 70 שנה, לפי חשבון מסוים זה אכן קלה, בשנה אחת לכורש מלך פרס,
ויעבר כל בכל מלכותו וגם למכתב למור. כה אמר כורש מלך פרס. כה ממלכות הארץ נתן לי השם אלוקי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. פקד עליי, לא פחות ולא יותר. כל מה שהפרסים מכריז שאלוקים ציווה עליו, האם כורש אוהב יהודים? לא בטוח. מתברר לנו לפי ממצאים ארכיאולוגיים, בעיקר לפי גליל כורש המפורסם, שמשלים בצורה נהדרת את הפסוקים האלה, שההיתר של כורש לא היה רק ליהודים. כורש היה אדם דתי, וראה חשיבות, אגב, זה גם היגיון מדיני, לאפשר לכל אומה ואומה, במיוחד שיש לך 127 מדינות, פלוס תתי מדינות, לאפשר להם פולחן עצמי שלהם. מה הוא מרוויח בזה? הרבה מאוד שקט. לפחות בסיסה רק הדתי לא תהיה. אז הוא גם אדם דתי באופיו, והוא רואה את החשיבות שכל אומה, כולל דאש, אין ערך מיד נגיע לזה, כל אומה תקיים את מצוותיה ודתיה, והוא מתיר לבנות את בית המקדש. לפי התנ"ך, הוא אפילו דוחף את היהודים לתמוך בעולים. תרימו להם כסף אם אתם לא עולים בעצמכם. לפי גליל כורש, הוא נותן כסף מעצמו. במקרה הזה, הארכיאולוגיה תורמכת בתנ"ך ומעשירה את התנ"ך בצורה בלתי רגילה. נותן כסף. תבנו, תקדמו. יש פה גם עניינים אחרים, יש גרסאות אחרות שייתכן שזה היה מוגבל רק לתושבים מסוימים, אבל לא ניכנס לכל הארכיאולוגיה פה. כורש מצעיר ואומר ליהודים, מי בכם, מה יעשה? תעלו לירושלים. אני קורא את הפסוק המאוד חשוב הזה, מי בכם מכל עמו יהיה אלוהיו עמו ויעל ירושלים אשר ביהודה ויבן את בית השם אלוקי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. אבל מי שנשאר, וכל נשאר בכל המקומות אשר הוא גר שם, ינסו עד שם מקום בחסד זהב וכוש ובהמה עם הנדבה לבית אלוקי אשר בירושלים. כנס, למי שלא עולה שם, מה יעשה? שייתן כסף. עיין ערך, יהדות ארצות הברית. מכירים? עוד נחזור לארצות הברית, עוד דקה. מה קורה עם ההכרזה הזאת? מה מידת הצלחתה? מה תוצאותיה? אנה ראו בסוף פרק ב'. כורש מקבל ציווי אלוקי לבנות את הבית. כך הוא מצעיר. הוא מודה בזה, וגם ככה הקדוש ברוך הוא אומר לזה במקום אחר. בפועל, הוא נותן רשות ליהודים, אין להם תמיכה מדינית וכלכלית, ולכן זה נראה ככה. אתה אומר את זה כהערה שבעצם למה הם לא עולים? כל עליות שם 42,360, זה עליות קטנות, אבל זה לא מצליח, אין להם את התמיכה, הוא צובה לבנות, הוא בעצם נותן הרשאה. אוקיי, אני מכיר אותך ומכיר את ידיעותיך, אני אצור את המידע שחשפת פה בציבור, ואני רוצה לחזור רגע להצהרת כורש מחילה, בסדר? לפני שאנחנו מתקדמים להערה שלך. אני רוצה להסביר רגע מהי הצהרת כורש. בארצות הברית יש מנהג. היום הוא יותר מצומצם בעידן האינטרנט, אבל היה מנהג בתקופת הרדיו, שהנשיא נותן אחת לשבוע דבר לאומה, שידור רדיו לאומה. אתם מכירים את המנהג הזה בארצות הברית שהיה? היה דבר כזה, נדמה לי בימי ראשון או שבת, שהנשיא היה מדבר לאומה. מישהו לאחרונה שמע את ראש ממשלתנו מדבר לאומה? לא מפסיק? אז אולי מי שכל היום רץ אחרי האינטרנט, מאז ימי בגין אני לא זוכר שמישהו נעמד מול הציבור ומדבר. המנהג האמריקאי זה גם מצטמצם, זה כבר לא אותו דבר. אבל אני רוצה לבאר לכם בצורה מודרנית מהי הצהרת כורש. דמיינו לכם את ידידנו חוסיין אובמה, נעמד בנאום הרדיו שלו ומכריז כדלהלן. אחי, הגיע הזמן להגיד את האמת לעולם. האסלאם המציא דת, המציא קשר לבית המקדש ולהר הבית. המוסלמים מפנים את גבם, ויותר מכך, לכיוון אבן השתייה כשהם מתפללים. מעולם לא היה להם קשר לירושלים, ירושלים אינה מופיעה בקוראן. עבדנו על עצמנו ועל העולם הרבה מאוד זמן, אבל הגיע הזמן לעזור ליהודים לבנות את בית המקדש. מחר,
תצא משלחת מטעמי, לפרק את המסגדים מעל הר הבית, ולאסור את הכניסה למתחם הר הבית ולירושלים כולה למוסלמים, עיין ערך. זו הצערת קורש, שיהיה ברור. זו הצערת קורש. 50 שנה אחרי החורבן, ממקום שהוא משום מקום, ממקום שהוא משום מקום, מגיע לו מלך פרסי. ירמיהו הבטיח, האמינו לי שאף אדם שישב בירושלים לא האמין לירמיהו. כמו שלא האמינו לו שיהיה חורבן, גם לא האמינו לו שתהיה חזרה. ולמה שתהיה חזרה בכלל? ירמיהו אומר בעוד 70 שנה יחזרו. והנה 52 שנה אחרי החורבן, תראו את החשבון שנים שעשיתי פה, לא רק אני, קם מלך פרסי, מביס את האימפריה הבבלית, וזה מה שהוא אומר. רבותיי, שובו. זה נכון מה שאתה אומר, שיש הרבה מאוד נמצאים ארכיאולוגיים שקצת מצננים את ההתלהבות לנו מפשט הכתובים. אבל אנחנו מאמינים פשט הכתובים. לפי פשט הכתובים, כך הוא אומר, וכך אכן קורה. רבותיי, עזבו הכל ותעלו. תקלטו את העוצמה של הדברים, ניסיתי להציג אותה בצורה מודרנית. אתם מדמיינים אמירה, תראו, קורש מבחינה, מבחינת המעמד שלו, עיין ערך אובמה. אגב, אובמה עושה הכל כדי לא להיות במעמד הזה, אבל מבחינת היכולות, לפחות האמריקאיות, עד לא מזמן, זה היה המעמד שלהם בעולם. זה המושג להצהרת קורש. מהי התגובה היהודית להצהרה הזאת? מה הייתי מצפה שיהיה? קומו ונעלה ציון, נכון? שירי ציונות, מיד כולם ססים ועולים. סוף פרק ב' בעזרה. סוף פרק ב' בעזרה פסוק סמך דלד. כל הקהל כאחד. יש פה סיכום של שתי עליות לארץ. עליית זרובבל הציוני הגדול שמוביל את העלייה מיד אחרי הצהרת קורש. אנחנו יודעים, מיד נגיד אנחנו יודעים, כל הקהל כאחד, ארבע ריבו, 2360. ומדובר כאן, אומר רש"י, לא בעלייה של זרובבל לבד. יש פה 30,000 שעלו עם זרובבל, ועוד 10,000 שעלו עם עזרה בעוד כמה עשרות שנים. אגב, אחרי חנוכת בית שני לפי חז"ל. עזרה עולה מיד אחרי שנכנח הבית. עזרה זו עלייה שנייה, יש שתי עליות. 42,000, אם תרצו נחזור לזרובבל, 30,000 יהודים הולכים בעקבות הציונות. הציונות של זרובבל. ועולים לארץ. אומר יוסף פריאל, ואמרו את זה לפניי, על זה נגזרת גזרת כליה. אם הקדוש ברוך הוא הופך את ההיסטוריה, הוא מאפשר ליהודים, משום מקום זה מגיע, לעלות לארץ, ועוד מנסים אותם בכסף ובזהב ובכלים ובתמיכה. כשעזרה יעלה אחר כך לארץ, ישלחו איתו, תראו באמצע ספר עזרה, ישלחו איתו שומרים לדרך, כדי ללוות אותו. והתשובה של היהודים היא, נו, תשמע, פתחתי חנות, אני כבר לא יודע מה זה ירושלים, את העברית כבר איננו מכירים, את ה... מה יש, מה יש שם בציון שלכם? מה יש שם בירושלים? מה מחכה לנו שם? מרק טוויין שהיה פה לפני 150 שנה, אתם יודעים מה הוא ראה פה. נו, מה מחכה לנו שם? מי יש שם? השומרונים? אנחנו לא חברים שלהם מאז ומעולם. אנחנו רואים פה, ואכן, איננו חברים שלהם. רוב יהודי, היהודים שגלו ל-127 מדינות. אגב, להזכירכם, לא כולם גלו עם נבוכדנצר. יש פה יהודים שגלו 140 שנה קודם, בימי חזקיהו המלך, במה שנקרא גלות עשרת השבטים, שהם כבר תבועים להם 160 שנה בגלות, ולכו תדברו איתם על שיבה. אגב, קורש מולך גם עליהם, שיהיה ברור, אין משהו אחר. מאוד עובד גוש זה אומר, זה מה יש, כן, זה מרכז העולם. גם אם יש קצת אנשים שגרים אולי ממזרח או ממערב לזה, הם לא נחשבים. עוד עובד גוש זו הגדרה, לא רק הגדרה גיאוגרפית, זו הגדרה סוציולוגית. זה העולם העתיק. תראו במפה, תראו מה זה כולל. ועכשיו מגיעה הצערה הפלאית הזאת.
שפשוט אין לה אח ורע בלבנות ישראל, גם עם הצהרת בלפור, תראו עם כמה הגבלות הייתה הצהרת בלפור. 2,000 שנה אחר כך. 2,000 ויותר, 2,400 שנה אחר כך. ובאים היהודים, וכל אחד עם התירוץ שלו. ועולים 30,000. אנחנו יודעים מה זה אותם של העולים. רובם היו אינטרסנטים. או אנשים דלת הארץ, אנשים עניים. עשרה יוחסים. או כהנים, שהיה להם גם אינטרס, כי אם עולים לארץ, אולי יהיה מקדש, ואולי יהיה ביזנס עוד פעם. זה עסק די כדאי, מקדש וכהנים. ואתה אומר שגם עשרה יוחסים גם הגבילו את העלייה בנוסף לכל. אבל מבחינת עצמם, העם גם לא כנראה לא עושה מאמץ לעלות. העובדה שרוב העם נשאר בגלות. אם נתפוס כך את סיפור ספר עזרא, נבין גם את סיפור ספר אסתר. את סיפור מגילת אסתר. בגלוי, הגזרה נגזרת, אם נדרש זה גלוי, בינינו אנחנו כאנשים מאמינים, נדרש זה הגלוי. בגלוי, היא, כל האווירה, כל ה... בעצם מה מבטא המשתה הזה? מבטא את ההתבוללות. זה ברמה הפרקטית, ההתבוללות, שמוכנים ללכת לראות חוסר צניעות, לאכול, לשתות יין נסך, לאכול לא כשר, לראות את כלי המקדש ולא לבכות. לא, אבל אין אבלי ציון. ברמה טכנית, זה העניין. ברמה הנסתרת, וצריך להכיר את ספר עזרא כדי להבין אותה, זה מבטא את התפיסה היותר כואבת, שאין שום זיקה יותר, לא לתורה וגם לא לארץ התורה. וזה לא שייקה פייקוב אמר. אתם יודעים לאיזה שיר אני מתכוון, נכון? ארץ התורה, כולם מכירים. ועכשיו, ולא אני, לא, כל מה שאמרתי עכשיו, זה לא אני אמרתי. זה הכוזרי שליבו במזרח, והוא בסוף מערב, הציוני הגדול הזה, שלפני 800 שנה, לפניכם בדף, למטה. סוף הדף השני. כי כבר היה עניין האלוקי מזומן לחול כאשר בתחילה. אילו היו מסכימים כולם לשוב בנפש חפצה. מה פירוש העניין האלוקי מזומן לחול? איזה עניין אלוקי? איזה עניין אלוקי? נבואה, השראת שכינה, היא גופה, דברים תלויים. אבל שבו מקצתם. 30,000 עם זרובבל, 10,000, אחרי שעזרא עושה מאמץ עצום להביא. אגב, את כל ספר דברי הימים עזרא כותב כדי לשכנע את העם לעלות. זה בעצם מה שעושה בדברי הימים, לא חשוב לעכשיו. ונשארו רובם וגדוליהם בבבל, רוצים בגלות ובעבודה שלא ייפרדו ממשכנותיהם וענייניהם. ומה שאמר שלמה המלך פשט קוטנתי על עצלותם לשוב. מה זה דודי שלך אדום מן החור? על עזרא שהיה פוצר בהם. ונחמיה והנביא, מי הם הנביאים המקבילים לתקופה הזאת? חגי, זכריה ומלאכי, ולפי חזל מי הוא מלאכי? מרדכי. יש גם מדרש כזה, קצת בעיה. עד שהודו קצתם לשוב, הודעה בלתי גמורה. שורה תחתונה. אם נקרא את ההיסטוריה בקריאה מדעית, אני לוקח אחורה, אין קשר. ספר אסתר הוא סיפור, ספר עזרא הוא היסטוריה. הדברים אינם משולבים, אין השפעה הדדית, דבר לא קשור בדבר. אם נקרא את הדברים לפי חז"ל, ספר עזרא הוא הביאור של מגילת אסתר. הנביאים אומרים לשוב, הנביאים מנבאים שישובו, אבל העם, השתתפותו במשתה היא ביטוי לחוסר אמונתו, לחוסר כישורו, ואז אומר הקדוש ברוך הוא, כך, אם הפכתי את פני ההיסטוריה, אם גרמתי לאנטישמים הכי גדולים, לכורש, אולי הצדיק גדול, ולפי חז"ל הוא כורש, הוא אורח אשמרוש, זה אותם דמויות, גם אם זה לא אותם דמויות בפיזית, זה אותם דמויות בתפיסה, וכולם היו מעורבים בעצירת המקדש כפי שראינו. וזו התשובה שלכם? זו, סליחו על הביטוי, זו הוצאת הלשון שלכם? אז תקבלו, להשמיד, להרוג ולאבד. למזלנו, נמצא שם מרדכי,
ונמצאת שם אסתר, ועושים מה שעושים, ומובילים פה תשובת, איך נקרא לה, תשובת בזק, במהלך שלושה ימים של צום, ומתהפכים הדברים. אז ייתכן שהם לא עשו אלה לפנים, והקדוש ברוך הוא גם לא עשה אלה לפנים, שהכל היה כדי לטלטל ולזעזע. אבל כך הם פני הדברים. אבל כאן מגיעה השאלה הנוספת, בזה אני אסיים. האם זה עזר? האם כל האיום הנורא הזה של מגילת אסתר, בשורה התחתונה, השיג את שלו? האם כתוצאה מן האיום האלוקי, שאומנם לדור הזה יתכפר, אבל האם עזרה, כמה 20 שנה אחת, הוא מצליח להשיב את העם לציון? לפי מה שאמרתי לפני כמה דקות? לא. מסקנה? מסקנה? קשה. קשה. האם כל מבשרי הציונות למיניהם, לכל הדורות, הצליחו? האם קל להוציא את יהודי צרפת היום מגלותם המפחידה? אנחנו רואים כמה שקשה. קשה. ארץ ישראל נקנית בייסורים תרתי משמע. אבל עדיין כולנו מעדיפים להיות כאן, וכולנו ברוך השם כאן. אני חושב שהכוזרי פתח כאן נקודת מבט יותר מעמיקה לסיפור המגילה, ואגב ארץ ישראל, ואגב מגילת ארץ ישראל, אני רוצה לברך את בני, שבצורה מאוד מפתיעה בא ללמוד כאן, לא אני שלחתי אותו לכאן, אבל אני שמח שהוא כאן, כי בזכות זה אני באיזשהו אופן, שוב קשור מיד מיכאל, ולברך את בני השיעור, שהשם ישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם, שילכו בשלום ויחזרו בשלום, בהגנת ארצנו ובחיזוק לאומתנו ואמונתנו בארצנו. יישר כוח. כן, נכון. ממשל לדבריך, אני חושב שהרי צום אסתר היה בימי הפסח. אז בעצם רוצה אסתר לומר להם, אתם לא רשאים לחגוג פסח, אתם נשארים בחוץ לארץ, אין יציאת מצרים ביניכם, אז אל תחגגו, אל תעבדו על עצמכם, אין פסח. וזה ההסבר, כמובן ברור, שמסביר כיצד צמו בליל הסדר ובזמן קורבן פסח. אתה אמרת שתדבר על דש, שכחת את זה. היה כתבה קצרה יחסית במקור ראשון השבת על האסלאמיזציה, מסתובב עכשיו באינטרנט, בטח קיבלת את זה במייל, אני משתמשת בכלים האלה, כמה דברים שמנסים להסביר את האידיאולוגיה של היושב שם בבית הלבן, ובאיזשהו אופן, אם מסתכלים על מה שקורה בפוליטיקה ואני לא מבין בזה כלום, כנראה שיש פה איזו אידיאולוגיה עמוקה מאחורי ההתנהלות כולה של ארצות הברית, וזה רמזתי. לא רוצה יותר מזה, כי לא בשביל זה הוזמנתי אותנו. רבותיי, יישר כוח, תודה ופורים שמח.